חווה חבושי. אני כותבת לילדים ובעיקר לנוער. עד היום כתבתי 16 ספרים. ובנוסף להרבה סיפורים שהתפרסמו באנתולוגיות שונות, מעט הסיפורים שכתבתי למבוגרים גם הם מסופרים בדרך כלל מזווית הראייה של ילד. כילדה קראתי הרבה, המון. קראתי כל דבר שנקרא על דרכי, גם דברים שאסור היה. אבל לא כתבתי. חוץ מיומן, סודי, הנטייה שלי הייתה לכיוון הריאליסטי, אולי בגלל הכוונה של אבא שלי, ז"ל. למדתי כלכלה וסטטיסטיקה באוניברסיטה, ובמשך 10 שנים או יותר עבדתי בתחום שאין לו שום קשר לספרות. הכתיבה, התחלתי לכתוב בגיל מבוגר יחסית, זה הגיע יחד עם האימהות. גם זה לא קרה מיד, זה תהליך שהתרחש לאט. התחלתי לכתוב דרך זווית הראייה של הילדים שלי. גיליתי דברים ששכחתי במשך השנים. גיליתי שהילדות, גם כשהיא מאושרת, היא רצופה במכשולים ובמחובים, דברים שמבוגרים נוטים לא לראות. הספרים הראשונים שלי, הסיפורים הראשונים, הספרים הראשונים, נבעו, הגיעו מתוך עולם החוויות של הילדים שלי, אבל כשהם התבגרו וניתקו אותי מהזרם הזה, נאלצתי לחפור עמוק יותר בתוכי. אחת ההערות המשמחות שקיבלתי מעורך וחוקר ספרות, מנחם רגב ז"ל, הייתה, הוא דיבר על הספר בזווית לא נכונה, הספר שלי, והוא אמר, מרגישים שיש לך בנות מתבגרות בבית ואת כותבת מתוכם, ולי היו ויש רק בנים. על מה אני כותבת? על החיים, על מערכות יחסים במשפחה ומחוצה לה, ועל קשת רחבה של רגשות כמו חיבה, מחויבות, נאמנות, הסתייגות, חשדנות, קנאה, חיבה, עלבון. יש הרבה פעמים שואלים אותי למה אני כותבת, או רוב הספרים שלי הם על מצוקות. אני כותבת על דברים שמסקרנים אותי ועל דברים שמושכים את תשומת הלב שלי. בדרך כלל אלה דברים שמטרידים או מקוממים. זה לא שיש לי פתרונות, לא בחיים ולא בכלל, אבל אני בכל זאת נוגעת, מוכנה לגעת בדברים האלה ומעלה אותם שחור על גבי לבן. לפעמים אני נאבקת ואני צריכה לבלום את הפרץ כי זה תמיד מאבק. כלומר, יש לי תוכנית כשאני מתיישבת לכתוב ויש לי תסריט בראש, אבל כשזה מתחיל להתקדם זה מקבל עצמאות ולהרבה פעמים אני צריכה להיאבק, יש מלחמה תוך כדי כתיבה. הולכת לקרוא קטע מתוך ספרי לא מרשמלו ולא ציפורים בהוצאת הקיבוץ המאוחד. הוא לנוער, גיבורים הם בני 14-15. היא שוב מבריזה, מה? הביט נתיב בשעון ולקח שלוק רועש מפחית הקולה שלו. התעקשה שניפגש היום דווקא כאן ב-4:30 ומי לא מגיע? אילי. תרגיע, אמרה ירדן. בסך הכל שנינו הקדמנו. הם ישבו בקומה השלישית בקניון, והדבר שנתיב חשש מפניו, כל דוכני המזון המהיר, השניצלים בבגט, השווארמה, הפיצות והפלאפלים שנתנו את ריחם, סחררו אותו והוציאו אותו משיווי המשקל. מזה כמעט שבוע, וליתר דיוק, מאז אותו ערב בהופיע אביו במפתיע, עניין האוכל העיק עליו, כמעט נשבר. למעשה אפשר לומר שנשבר.
למחרת הופעת אביו בצהריים, תוך כדי חימום, המנה הקבועה שהכינה אמו, הפשיר באטרף פיתה ואכל אותה עם קופסת תירס שמצא במזווה. אחר כך כמעט הקי. זה לא מנע ממנו למחרת בצהריים, שוב, יחד עם האוכל, לחסל חפיסת שוקולד. אחר כך שנה את עצמו. מה קרה? למה זה קורה לו? נדמה היה לו שהוא כבר מוגן מבולמוסי אכילה, שהוא כבר מעבר לדברים האלה. עכשיו ייאלץ לעמוד על המשמר. ירדן קנתה משולש פיצה והוא הסתפק בחתיכות האנשובי שפילח מעליו ובשאיבה איטית של פחית הקולה. איזה מין שם זה נתיב? שאלה. מה זאת אומרת? סתם שם. איזה שם זה ירדן או גלעד? אני אגיד לך, השיבה. הוריי, עוד לפני שנולדנו, טיילו המון. הם הכירו בחוג מיטיבי לכת. גם גלעד וגם ירדן אלה מקומות שאהבו. טוב, אז הוריי חיפשו נתיב בחיים, בסדר? אמר בהתרסה. מה אני יודע? אף פעם לא שאלתי אותם. והנתיב של אבא שלך היה צד עריות באפריקה? שאלה. הוא חוקר את העריות, לא צד. התגונן נתיב והרגיש איך למורת רוחו פניו מעלות סומק. איזה בסה, מאיפה יודעת? ברור שהמקור הוא אחד מאלה שמכירים אותו מהיסודי. אלון, ניר. מה עוד סיפרו לה המניאקים ולמה? הוא הביט בה מעל קשית הקולה. העגילים הקטנים בצבע טורקיז בתנוך אוזניה הבליטו את עיני הבהירות. סוג של אפור לא מוגדר. לא, לא אפור, אולי סגול. קודם לא שם לב לזה. גם לא לצבע אורה. כמו קפה חלב עם רכות של כתיפה. ואם כבר מדברים על שמות, צחק נתיב, מה זה אילי? מאיפה זה בא? זה מעילית, כאילו נעלה או נאצל, אמרה. זה מעיד על משהו, הרהר נתיב. זה שם מחייב, הוא זכר את פני אביה של אילי, את מבטו התובני, מבט שישר גורם לך לתהות מה לא עשית בסדר, איפה ששאלת. תגידי, שאל, הספק לדבר איתה היום? ירדן השיבה, שאלתי אם סיפרה להוריה והיא אמרה שלא, שאלתי למה והיא אמרה שיש סיבה לא לספר לאבא שלה. היא נראתה כאילו עצובה יותר, כאילו לא יודעת, בכל אופן היא אמרה שהיא תסביר הכל כשניפגש. אם ניפגש, הציב נתיב את שעונו מול פניה. אני לא יודע מה השעה אצלך, אבל אצלי כבר 4:35. גם אצלי, אמרה אילי וצנחה קצרת נשימה בכיסא של ידם. עיניה נראו כבויות. סליחה על האיחור, וסליחה גם על אתמול. תשמעו, הסית את צערה ארוך, ובקול יבש הטילה את הפצצה. אבא שלי משקר, עכשיו אני כבר בטוחה לגמרי. הוא הכיר את האנשים ההם בג'יפ, אלה שניסו לדרוס אותנו. לפחות אחד מהם, וזאת לא הפעם הראשונה שהוא משקר.